פרשת השבוע שנקרא בשבת פרשת בו, אנחנו קוראים שתי פרשיות, אחת קדש, שנייה והיה כביאך. אלה שתי פרשיות שכתובות בתפילין, וטוב לומר אותן בזמן הנחת התפילין. כותב הרב אליש חי בספרו יוסף חי, שאם אדם לא אמר את זה לפני, יכול לומר את זה אחרי התפילה, כל עוד התפילין עליו. ואם כבר הסיר את התפילין, לא צריך להטריח אותו, להניח אותם לתפילין שוב כדי לומר את שתי הפרשיות האלה. שתי הפרשיות האלה הן מיוחדות בכך ששתיהן עוסקות גם בארץ ישראל, גם במצוות תפילין, גם בקדושת כל בכור, כן? וגם המצווה לספר סיפור יציאת מצרים. ארבעת הדברים האלה מופיעים בשתי הפרשיות. מה זה בא לומר לנו? שיש קדושה במציאות של הבן אדם. רק הוא נולד, עוד לא אמר פעם אחת שמע ישראל, עוד לא עשה מצווה. עצם זה שהוא נולד, כבר יש בקדושה. ארץ ישראל, עוד לא חרשת, עוד לא הפרשת מעשרות, כבר יש בקדושה. זה קדש והיה כביאך. ושמע בים שמוע, אנחנו לומדים על קדושה של האדם, זה שהוא עושה מצוות, זה שהוא אוהב את השם, זה שהוא ירא מהשם, במעשים של הבן אדם. אבל בקדש והיה כביאך, זה בעצם האדם. לכן, די בכך שאתה מניח את התפילין, כבר קיימת את המצווה. לא חייב לומר. ושמע בים שמוע, אתה חייב לומר, כי זה תלוי במעשים שלך. יהי רצון שנזכה לכל הקדושות האלה שחלות עליהן.